טוב, מתחילים את הבוקר בכיתוף שקדים, רק הפעם אנחנו נאכל את השקד כמו שצריך ולא... טוב, אנחנו לא צריכים בעצם לרכב היום, בואו נאכל שקדים. איכס רציני. רגע. יער המגינים זה יער העליות. ימין, ימין, תן לי! וואו! אוי, צ'ה! אופי גולי. אי אפשר להמשיך, מה עשיתה מצאנו? הדופק 300. זה לא עלייה, את זה אתה לא יכול לעלות. גדי, זה... זה 45 פאקינג מעלות. יאללה. לא. סינגלים של יער המגינים הם מאוד טכניים ותלולים. Thank you.
לא יודעים. תהיה שמאלה, לא? תראי, רע? זה חום מטורף.